שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון שלי, והיום רציתי לשחזר על הציפורניים שלי את העלים האלה שרואים בכל מקום בזמן האחרון, והחלטתי שיהיה יפה להם בסיס ורוד, אז אני מתחילה עם לק ורוד על שלוש ציפורניים, על האצבע, על האמה ועל האגודל שלא רואים כרגע בצילום, ועל הזרת שלי אני מורחת לק שחור. אני מוכרת בלק השחור של OPI כי הרבה יותר קל לנקות אותו אם הוא עולה על האור מסביב לציפורניים, לעומת הלק של וואו שמאוד קשה לנקות ותמיד משאיר סימנים. אני מורחת שתי שכבות מכל אחד מהצבעים האלה, ואחרי שאני מסיימת אני קצת מנקה מסביב לציפורניים את השאריות בעזרת מברשת דקה שטפולה במעט אציטון. על הקמיצה שלי בחרתי לעשות אצבע מנצנצת, זה איזשהו לק מנצנץ שקניתי פעם באינטרנט, אני לא בטוחה שהמותג הספציפי הזה עדיין קיים, אבל יש כל מיני לקים דומים של המון המון נצנצים, והם לא נותנים כיסוי מלא על הציפורן, אז אני מתחילה עם שכבה אחת על הציפורן, שתשמש לי כדבק למה שאני הולכת לעשות אחר כך, ועכשיו אני לוקחת סתם וושי טייפ, סלו טייפ, לטקס נוזלי, זה לא משנה, משהו שיגן על האור מסביב לציפורניים, ואני הולכת בעזרת ספוגית פשוט לתפוח המון המון מהלק על הציפורן, ככה שכל הנוזל ייספג בספוג, והגליטרים עצמם יעלו על הציפורן וידבקו, וככה אפשר לקבל כיסוי מאוד מאוד מלא של הלק הגליטרי הזה. אני נותנת לזה להתייבש, ואז חוזרת לשכבה שנייה ומרכזת את הגליטרים איפה שחסר לי ואיפה שעדיין אין לי כיסוי מלא שלהם. ולסיום אפשר גם לתת עוד איזושהי נגיעה בעזרת המברשת של הלק, ולוודא שבאמת בכל מקום שבו אני רוצה, הצלחתי למקם חתיכות של גליטרים, ואחרי שסיימתי אני מסירה את הסלוטייפ. מי שמאוד זהירה או שעובדת עם ספוג קטן, יכולה אפילו לעשות את זה בלי סלוטייפ, ופשוט לדייק ולהיזהר לא לעלות על האור. עכשיו אני רוצה לקבל השראה איך לצייר את העלים שלי, אז אני הולכת לגוגל תמונות ואני מחפשת מונסטרה, זה השם של העלה, ואני מחפשת תמונות להשראה, וכשאני מציירת, אז התמונות ממש נמצאות מולי, כדי שאני אוכל תמיד להסתכל ולקבל מושג מה אני אמורה לעשות. בחרתי בלק ירוק בגוון שהיה נראה לי די דומה לגוון של העלים האלה, ואני מתחילה עם לצייר איזשהו פס על הציפורן שאמור להיות סוג של פס אמצע כזה, כדי שאני אוכל סביבו לצייר את העלה פחות או יותר בצורה סימטרית. זה עלים שהם די גדולים, ויש בתוכם מין חריצים כאלה וחורים, אז ניסיתי בהתחלה לצייר את העלים פשוט בחלקים ובין חלק לחלק שימוקמו החריצים האלה. זה די קשה ואני לא יודעת עד כמה אפשר לראות את זה בסרטון, אבל לא כל כך הצלחתי ליצור את החריצים בעובי ובמקום שאני רוצה. אז בסופו של דבר פשוט החלטתי לצייר צורה אחת גדולה של העלה, פחות או יותר בגודל שאני רוצה ובצורה הכללית שאני רוצה. ואחרי שסיימתי עם זה, אני אוסיף את החריצים אחר כך באופן מלאכותי, פשוט בעזרת לק ורוד שהוא לק הבסיס שלי, אני פשוט אכנס לתוך הצבע הירוק ואצור בתוכו חריצים. אז אחרי שסיימתי לצייר את העלה הגדול, אני מציירת עוד כמה עלים קטנים בצדדים של הציפורן, שיראה כמו הדפס כזה, ואחרי שזה מתייבש, אני אוכל למקם את החריצים הוורודים. בתמונות אפשר לראות שהעלים לא לחלוטין סימטריים, אבל כן יש די דמיון במיקום של החריצים בין שני הצדדים, אז אני מנסה פחות או יותר למקם חריצים אחד מול השני, חלק בצורה של פס, לפעמים יש קצת נקודות, חורים, אני מנסה לעשות את זה כמה שיותר דומה למקור, אבל זה די קשה. על האצבע שלי ועל האגודל, במקום לצייר כמה עלים קטנים, ציירתי עלה אחד גדול, חשבתי שאולי זה קצת יקל עליי עם המיקום של החריצים, אז כאן כן ניסיתי קצת להנדס יותר את המיקום של החריצים כבר תוך כדי הציור של הצורה הראשונית, אבל אחרי שסיימתי את זה עדיין הייתי צריכה להוסיף עוד חריצים בעזרת הצבע הוורוד שלי. התוצאה בסופו של דבר יצאה אני חושבת די קרובה למקור, אבל לא לגמרי מדויקת, ואני הזמנתי לי פלטת החתמה של מויו שיש בה דוגמה של העלים האלה, אז אני מחכה כבר שזה יגיע, ואז אני אוכל באמת לשחזר את העלים האלה בצורה הכי יפה שאפשר. בינתיים אני די מרוצה מהתוצאה שיצאה לי, למרות שזה לקח לי המון המון זמן, אני פשוט מציירת פחות או יותר צורה של עלה, ואחר כך עושה בו חריצים בעזרת צבע הבסיס שלי, כמובן שאני בחרתי בוורוד, אבל אם תרצו אפשר גם בלבן, כל צבע בסיס שיש לכם, בעזרתו לעשות חריצים בעלה. אחרי שסיימתי אני מורחת טופ קוט על כל הציפורניים שלי, ועל הציפורן שיש בה את הגליטרים אני מורחת שתי שכבות של טופ קוט כדי באמת להחליק אותם ולוודא שהם לא יבלטו לי החוצה. זאת התוצאה הסופית של העיצוב שלי, מקווה שאהבתן, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!